ברוכים הבאים לעוצר עוד של כושר בבידוד. אני נועם ברדי, ונתחיל באימון. אז מה שאנחנו צריכים לאימון זה שתי קריות מהאימון הקודם. החזיקו את שתי הקריות ונעבור אותן בכוח. אבל זמן עד שמוצאים את הטלפון של היוון. לחצו על כפתור ההזמנות והזמינו פיצה ותאבון. שלום, אני רוצה להזמין בבקשה את פיצות את פרדינר.